קורונה לא מעלימה לא התקף לב וגם לא מעלימה אירוע מוחי. קורונה לא מורידה לחץ דם או מאזנת סוכרת בהיריון. קורונה לא מרפאת אפנדיציטיס. קורונה לא מונעת קרישי דם. ממש לא. היא לא מרפאת דלקת פרקים. לא מטפלת באי ספיקת כליות. היא לא מרפאת. קורונה אינה סיבה לשנות את השגרה הרפואית שלכם. לא מפסיקים ליטול תרופות קבועות, ניגשים למיון או פונים לרופא המטפל כשחשים ברע, וממשיכים בטיפולים רפואיים חשובים. מוגש מתוך אחריות ודאגה לבריאות הציבור על ידי האיגוד הישראלי לרפואה פנימית.